היי, מה קורה? טוב, אז אני סיוון, אני אחות של מיכל, אם אתם יודעים. אני מקווה שכן, כי אז אומר שאתם צופים לו בוולוגים, אבל זה בסדר אם אתם לא מזהים אותי. בקיצור, אני באתי לבקר את מיכל, והיום אנחנו הולכות להכין גם נאגטס וצ'יפס, אני מאמינה. לא יודעת, היא השפית מבין שתינו. וזהו, היא כרגע בשירותים, אז כזה השתלט אותי על הפתיח שלה. And let's dance, guys. יש לי את העולם הג'רים בחרם... וואי, זה מזלג כן. טוב, קחי את הסינר, אם לא בא לך להתלחך. אוקיי. אלא אם כן בא לך. בא לך לרקוד? נראה לי שבא לך. שם, מי אני? ניקיטה או את? את סיוון. אבל מה הוא בדרך כלל לובש? נראה לי את מה שאני לובשת. אה, אז את היום מיכל. את היום איתי. אני היום מיטה. יש לנו ריקוד. מבשלים עם מיכל וסיוון. אז אנחנו עכשיו הולכות להכין משהו שרציתי להכין מלא זמן וסיוון ברור שתזרום איתי. במקום שעכשיו נלך למקדונלדס ונקנה נאגטס, אנחנו הולכות להכין את זה. ייי! נקווה שיצא לנו בול כמו שלהם, ואם לא, אפילו יותר טוב. וכן. או שאולי פחות טוב, נחיה ונראה. נעדכן אתכם איך יצא. יצא לנו קריספי, אמן. אמן, אמן, אמן. אני הולכת להשתמש במתכון של בן שי. השלב הראשון שצריך לעשות זה לקחת חצי קילו פרגית. עכשיו, לי אין, וואלה, קניתי חזה עוף, אז אני אחרוג מהמתכון שלו. יו, זה כזה מזל לגעת בזה. כן, אני יודעת. בגלל זה הבאתי לך לעשות את זה. תשטפי, מקסים, כל הכבוד. יוצא לך הרבה לבשל בבית? לא, יצא לי כשהייתי בקנדה. למי שלא יודע, סיוון גרה חצי שנה בקנדה, כי היא למדה שם באוניברסיטה. בבית שלנו, כאילו של אימא ואבא, שסיוון גרה שם, אז היא פחות מבשלת. כי אימא... אימא אוהבת לבשל. כן. אימא מאוד אוהבת את המטבח, נגיד ככה. במטבח שלי אפשר לעשות הכל. הכניסה חופשית. בואו. גם אימא, את גם יכולה לבוא ולבשל כאן. אוקיי. אחרי ששטפנו את החזה עוף שלנו, פרגית, אנא ערף, אז צריך לחתוך את זה לקוביות קטנות כדאי, כמה שיותר קטן. ואם יש את כל הדברים האלה, צריך להוציא, אז תחתכי. יש גם סחוס נראה לי, הלבן הזה. כל הכבוד, ישר למאסטר שף. ואגב, אם אתם רוצים שאני וסיוון נעשה עוד ולוגים שאנחנו מבשלות ביחד, אז תכתבו לנו. וגם, אני אשמח לשמוע מי הבן אדם הבא שתרצו שיבשל איתי. יעל. נכון. יצא לי לבשל עם יעל? לא נראה לי. לא יודעת, לא ראיתי. יצא לי, אבל נראה לי לא כשצילמתי. אז אם אתם רוצים שאני אארח את יעל, את ענבל, את אימוש, אבוש, אוף קמרה. אבא עם כזה, איך קוראים לזה? עם טשטוש פנים, כן. ואם אתם נהנים בינתיים מהוולוג, אתם מוזמנים. לעקוב, להפעיל את הפעמון, לכתוב לנו תגובה, לתת לייק. ולעקוב אחריה באינסטגרם, ובטיקטוק. ובשמיקמוק, ובריקרוק. כל דבר שאפשרי שלמיכל יש חשבון בו. לגמרי. וואי, איזה אחות מפרגנת. מהמם, את חותכת. כמו שאת חותכת את הבנים כשהם מציעים לך לצאת איתם לדייט. ממש. עתירה. לך לישון. בואי נצא. בחלום. בטוחה. במיליון. אני שרה כל היום. בתירה, מפספסתה, בתירה. בתירה. אז תגידי, סיוון, מה את עושה היום בחיים? אני סטודנטית. מגניב, איך זה כיף? נראה לי שלא. לא, זה פשוט כאילו, כבר בשלב מסוים זה קשה. איזה שנה? אני שנה שלישית. אז זהו, לא? לא, יש לי עוד חצי שנה. מה זה, 4 שנים? 3.5. אוקיי. טוב, אז סיוון לומדת תואר במשהו סודי. מה סודי? אבל בכל מקרה, אם אתם כן רוצים לדעת על מה מדובר, אז לכו לערוץ של סיוון, אני אשים לכם קישור בטבעת מידע למטה. מושלם. מדגמלת. עכשיו אנחנו צריכים לקחת מעבד מזון. בואו נכניס את כל החצי קילו בשר הזה לבפנים, לתוך המעבד מזון. אם אתם גם רוצים להכין את זה, אז הרכיב הבא שצריך... זה מלח, אז צריך חצי כפית של מלח, נראה לי ככה זה סבבה. ולהוסיף את זה למעבד מזון, ככה אני אפזר על הכל. לא, סליחה, התבלבלתי, צריך כפית שלמה של מלח, לא חצי. אז אני אוסיף עוד חצי. אוקיי, נשים עוד. מושלם.
חצי כפית אבקת בצל, ככה על הכל, מקסים. ואת צריך חצי כפית אבקת שום, נראה לי זה מספיק. ויש לנו כאן בצנצנת חצי כפית של פלפל לבן צריך. זה גם מספיק. תחברי לחשמל. יופי. תלחצי. אופה. טוב, נראה לי זה מוכן. תשטפי ידיים, תשאירי אותן רטובות. אנחנו הולכות לעשות צורות של נאגטס עם העיסה שעכשיו תחנו. כדי שהעיסה לא תידבק לנו לידיים, אז צריך בעצם להרטיב אותן. איך, אל תאכלי את זה. לא, אני מריחה את זה. זה ריח טוב בגלל התבלינים. נכון. איזה גודל נעשה אותם? נראה לי גודל של נאגטס. זה נראה בול כמו נאגטס. איך נקרא לו? נקרא לו סיסי. פשוט שימי על המגש. תשימו נייר אפייה לפני כדי שלא ידבק. האמת שבאמת היא דביקה עיסה, אבל עם המים פחות. זה מקסים, אומייגאד, פשוט מקסים. כמה שאני אוהבת. כמה שאני אוהבת נאגטס. איזה יפה. את יודעת שלנאגטס יש כל מיני צורות? זה ברור. יש להם גם שמות נראה לי. יש להם 4 צורות. הצורות הן: אחת שנראית כמו עצם, אחת שנראית כמו פעמון, השלישית מגף, והאחרונה כדור. עכשיו, למה? אין לי מושג מה הסיבה. יש כאן תמונה שמראה את 4 הצורות באנגלית. אני גיליתי את זה ממש לאחרונה. מעניין למה גילית את זה. נראה לי מרוב שאני מזמינה נאגטס. אגב, איזו מנה אתם הכי הרבה מזמינים ממקדונלדס? ולא, זה לא פרסומת. אבל אני הכי מזמינה ביג מק ונאגטס. מה את הכי מזמינה? צ'יפס. וואי, הצ'יפס שלהם? אני הכי אוהבת אותו. זה כזה אהובה. I'm gonna stand it like a unicorn. מה נדבק לי לראש? לא. טרנטולה. טרנטולה. אז בבקשה, תראו את הצורות המרנינות חושים שלנו. עכשיו, כדי שזה יתייצב, כי כמו שאתם רואים זה מאוד דביק, צריך להכניס את זה לשעה לתוך המקפיא. ככה. כן, כן. הופה, יש. זרנו. ואנחנו ניפגש בעוד שעה. שלום לניקיטוש. אנחנו אוכלים כאן מקדונלדס, איזה קטע. ניקיטוש עכשיו באמסטרדם לאיזה 4 ימים, ביחד עם חבר שלו. אז אני בדד לבד, אבל יש לי חברה. היי. בזמן שאנחנו מחכות שזה יהיה מוכן, אז אנחנו נכין גם צ'יפס, כי למה לא? נאגטס עם צ'יפס זה הכי ארוחת מקדונלדס. יש לנו כאן תפוחי אדמה. כמה באכפך לצ'יפס? הרבה, אוקיי, בסדר. קודם לשטוף, כי את יודעת חיידקים וזה עניינים. יש לי רק קולפן אחד. טוב, בסדר, אל תשתפי את הכלים. יופי, אז סיוון תקלף אותם, ואני פשוט בזמן הזה, אתם יודעים, אעשה ספא, אראה טלוויזיה, אשים רגל על רגל. אעשה ספא מתחת לכיור. נכון, יש לי כלים לשטוף. מקסים, איזה כיף. קיצר, עכשיו צריך לחתוך. את חותכת? ייי. לחתוך לקוביות או לעשות איזה כמו צ'יפס של מקדונלדס? לא קוביות, מקדונלדס. אבל איך אני, כאילו, עושה אני אעשה? לא, רק תראי לי. זולי אני אעשה. תודה. כאילו כזה בערך, ואז פשוט דק יחסית. אוקיי. כי אין לנו הרבה ברירה. יענו ממש ישר כזה. רק שתעיפי תגידי. כבר התעייפתי. רגע, את לא רוצה שנשים את זה בתנור? כי טיגון זה פחות בריא. נכון, אפשר בתנור, כאילו שיהיה בריא יותר. למרות שאז זה יהיה קצת פוטטו, לא? כן, זה פחות יהיה צ'יפס כמו שאנחנו רוצים. זה לא יהיה קריספי נראה לי באותה רמה. רוצה אני אעשה? ייי, קחי! Oh, לשם שינוי הפעם אני לא אקח מחבת, אני אקח סיר, החלק שאני הכי מפחדת ממנו. אנחנו הולכות למלא את הסיר בשמן, כי צריך שזה יהיה בשמן עמוק, גם הנאגטס וגם הצ'יפס. נראה לי אני פשוט אשפוך הכל, ואני צריך להוסיף עוד. פותחת בקבוק חדש, שזה ישחה בשמן, ולחמם. אני מדליקה את האש, נותנת ככה לשמן להתחמם לו. אמא רואה את זה. כן, אמא כזה כמה שמן שמתם! כן. השמן התחמם, עכשיו אני הולכת לקחת את המנפה הזה, ולשים אותו מעל הסיר הזה, שאין בו כלום בפנים, כדי שנשים כאן את הצ'יפסים, ככה שכל השמן ירד. שימה, שמאלה. וואו. אני סתם מפחדת.
מבינה למה אני לא אוהבת את החלק הזה? זה מסוכן גם. אולי משהו על היד אז? אולי אני אשים כפפות. איך אני יודע אם זה מוכן? וואו, זה נראה טוב. 10 דקות? קצת שזה יהיה מוכן, שזה לא יהיה שרוף מדי, אבל שזה כן יהיה כזה קריספי. אני שמה על אש קטנה. הצ'יפס נראה לי מוכן. זה בדיוק באמצע כזה, לא שרוף מדי. אני אעביר את זה לכאן. ומהר אני אשים על זה מלח. הצ'יפס מוכן, אנחנו נשים אותו בצד. בואו נראה אם יצא כמו במקדונלדס. לא יצא כמו במקדונלדס, אבל יצא טעים. שלהם יותר טעים. אבל את יודעת מה? זה כמו הצ'יפס הזה שאת קונה בכל מיני שווארמה ופלאפל. נכון, בול. אחד לאחד, ככה הם מכינים את זה. ועכשיו, את יודעת למה אנחנו עוברות? ננגטס. ייי! ניקח קערה, אנחנו נשים בעצם קמח. למחזור. אופה, נשים. אופה, אופה, זכורה מאירופה. עוד טיפה. ובקערה השנייה אנחנו בעצם נשים את כל הבלילה שלנו. 50 גרם קמח, בוא נראה, הנה 33. או, שמתי יותר מדי, לא נורא. אני צריכה 50 גרם של קורנפלור. אמא, כמעט שמתי יותר מדי. 150 גרם של מים. תמשיכי. שזה לא יהיה יותר מדי. עוד קצת. אופה. זהו. עכשיו חצי כפית מלח. ולשים. חצי כפית אבקת בצל. כפית של אבקת אפייה. מושלם. חצי כפית אבקת שום. ככה. חצי כפית פלפל לבן, שזה ליטרלי כל מה שנשאר לנו בצנצנת. והשלב הכי כיפי, לערבב הכל ביחד. מוש מוש! ועכשיו הגיע הרגע, לא חיכינו, נוציא את הנאגטס מהמקפיא. וואי, זה קפה! זה ליטרלי לא נופל מרוב שזה דבוק. הבלילה נראית אחידה, ועכשיו את בעצם הולכת לקחת... אופה, הצלחתי. תקמחי את זה בקמח, בדיוק ככה. תעבירי לבלילה שלנו, מעולה, תרטיבי את זה. אז את יכולה לשים את זה ישר לשמן. ובזהירות. יפה, כל הכבוד. אייל שני משקשק. אפשר לחשוב. אסף גרנית החמוד, יש לך כאן את השפית הבאה שלך. מיסות. אנה זק כתבה עלייך את השיר. מיסות. רק תדאגי שזה לא יהיה ממש נוטף בבלילה. ככה, ושימי. מושלמת. וואי, שלא יצא מה זה יפה ושלנו יצא מה זה מכוער. תראה, מה את מוצא? הוא שט, לא יודעת מה. וואי, מה, חיצה אותי. מה, זה טפטף עליי. כמובן, אם אתם מנסים את זה בבית, אז תיזהרו ותעזרו בהורים. אוי, זה נדבק אחד בשני. אוי, לא. תראי מה קרה פה. איך אני אפריד את זה? אוף, רציתי שיצא לנו כמוהו. אבל יצא יפה. תראו איזה ענק זה. הבנתי איך זה לא נדבק לו. הוא לא שם אותם בסיר, הוא שם אותם במחבת. ואז ככה הם לא היו אחד על השני, שזה הרבה יותר חכם. חבל שלא עשיתי את זה ככה, אבל לא נורא. נראה ליטרלי נאגטס של מקדונלדס, אחד לאחד. הם נראים כמו נאגטס שעבר תאונה. אני עושה עוד נגלה. הכנו יותר מדי. אני מנסה תוך כדי להפריד ביניהם, כי הם מנסים כזה להתנשק. התלכלכתי. בסרטון שלו זה נראה כזה קל, אבל זה כזה מלכלך. תקשיבי, הם יצאו לי מה זה טוב. אלה לא הצלחתי להפריד, לא נורא, זה עדיין אכיל. בא לנו לטעום. תראו איזה יפים הם. האמת שזה נראה כאילו קנינו את זה. רגע, בואו נעשה את מה שתמיד עושים. תראו איזה קריספי. 3-4 ו... טעים. אימא לבעבריה! הייתה טוב. תקשיבי, מה זה? זה גן עדן בפה. לא, אתם חייבים להכין את זה. יאס, סיימנו. כמו שאתם רואים, הנאגטס מוכנים, זה נראה מדהים. והצ'יפס כבר די נמאך לנו, אבל עדיין טעים בטירוף. שמנו רטבים. במקרה היו לי רטבים ממקדונלדס, אז מקסים. אני אוהבת מיונז וקטשופ, ולערבב ביחד. גם את?
אני שותה קולה. עשינו לנו ממש ארוחה. מבפנים זה ממש נראה אחד לאחד כמו שלהם. רק שזה הרבה יותר טעים משלהם. כאילו, לא, no shade, no tea. Just facts. הצ'יפס שלהם יותר טעים, מה שכן. כן, וגם חיכינו עד שאכלנו אותו. כן. כמה את מדרגת את זה? מ-1 עד 10. הנאגטס, 9. הצ'יפס, 3, 4. אני מדרגת את הנאגטס, 9. את הצ'יפס, 5. Much later. אז סיסו שלחה, היה לי ממש כיף איתה. אחרי זה פשוט ישבנו ודיברנו מלא זמן. ככה השלמנו פערים, כי מלא זמן לא ראיתי אותה. יאללה, שאני אלך למסכה הזאת של הנסיכת דיסני בל אהבת חיי. ו... פלח, וואי. איזה כיף זה בקיץ, כשחם בחוץ, אבל קר בפנים. זה הזמן שלכם להתפנק באיזה משהו נעים על הפנים. אולי מסכה, אולי סתם מסאז'. הייתי אומרת שאני נראית יותר כמו החיה מאשר היפה. האימה. האמת שאני נראית ככה יותר כמו דג, נכון? פלו פלו. וואי, אני נראית ככה פיפי בתחתונים, אימאלה. בכל מקרה, אני בינתיים רואה טלוויזיה עד שאני אלך לישון, ונראה לי זה כבר יותר מדי זמן על הפנים שלי, אז... מרענן. אני אמשיך למרוח את זה על הפנים שלי, כי זה חומר טוב סך הכל. שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך.